זה הרבה סנסציות פה. אם מישהו מגיע פה 3-4 פעמים במשך הקיץ, עולם אחר יש לו כל רגע. לא more of the same. I think it's amazing. We think this whole thing is beautiful. וואי, מקסים שם. מדהים. באמת. באמת. היינו אתמול בבועז שרעבי, ובענת שרוף. מקסים. כן? הוא חושב שהוא בא להופעה. אבל בעצם הוא ראה את הגרפיטי שבוע שעבר, הוא ראה את זה, הוא יושב ליד הטוטם, הוא עובר ליד העץ. יש בזה משהו כל כך כנה באינטראקציה של זה, של אומנות. זה כאילו, בסדר, זה פה אצלי בבית, אז אני מסתכל על זה. והחוויה של מי שצופה פעם ראשונה היא חוויה בעיניי הכי מרגשת שיש. מתוך רצון באמת שילד קטן יחווה אומנות כבר מגיל צעיר, אז הוא יגדל אחרת. זה מחזיר חיים נכונים, חיים יותר עם איכות. אנחנו במגדלי הים התיכון בת ים. אני חושבת שאנחנו מוכנים ויהיה במה להתגאות. מותר לצייר כאן בחינם או שזה עם כסף? מה שרוצים. אתה חושב שהפורטרט היא נראית כאילו טריוויאלית, היא מאוד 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 יוצאת דופן. הקונספט היה חיבור בין האוכלוסייה של בת ים לאומנים, או לחבר אומנים ואוכלוסייה ביחד. תחשוב שמחר ייפגשו פה איזה 80 אומנים עם 80 אנשים שהם היו באינטימיות איתם, והם לא ראו את העבודות שלהם. רצינו מגוון, באמת מגוון, ולכן התערוכה מאוד פלורליסטית. יש פה רמות שונות של אומנים, וקיבלנו כל אחד. גם היה לי חשוב להכניס 10 ציורים של ילדים בית ספר יסודי, ליד מישהו שמציג במוזיאונים, ליד מישהו שהוא צייר חובב. זה היה פשוט משהו שיצא מהלב, ונכנס באמת, אני חושבת שזה גם נכנס ללב. כי סך הכל האנושי הפך את זה לפורטרט של עיר. ההצלחה היא החוויה של האנשים. הייתה פה אנרגיה של חוויה, ולהשיג את זה בתערוכה זה אדיר.